שמח להיות איתכם כאן בבאר שבע, בפתיחת השבוע. הלילה זה לילה שהגויים בכל העולם חוגגים. התחלת שנה אזרחית. היית חושב שבמדינת היהודים הדברים ייראו קצת אחרת. אבל אני שומע שבארץ חוגגים אפילו יותר מבחוץ לארץ, לצערי הרב. אם כבר הקשבתם בעבר לדרשות, תמיד אני שואל את השאלה, מה האויב הכי גדול של האדם בחיים? מה האויב הכי גדול? יצר הרע הוא לא אויב. יצר הרע הוא משימה שצריכים להתגבר עליה, ועל ידי זה מקבלים תשלום. אז זה לא כל כך רע. אם עכשיו אני מזמין מישהו לעבוד, עובד קשה מאוד כל היום, אבל מקבל $1,000 בסוף היום, הוא מרוצה, לא? משכורת חודשית ביום אחד. אז אם שואלים אותו מה הכי קשה, אומר העבודה זה הדבר הכי גרוע שיש. אומרים לא, אבל בזכות העבודה הרווחת. חז"ל אומרים, יצר הרע זה טוב מאוד, בלי יצר הרע אין לך מה לעשות בעולם. זה ברור. מה האויב הכי גדול באמת של האדם? האויב הכי גדול זה הבורות. תזכרו, בורות, חוסר ידיעה. בכל תחום, למשל, אדם שלא יודע מחשבים, מה שיקח לו דקה, ייקח לו יומיים. הוא לא יודע את הקיצורים, מה עושים, איך עושים. אז כיוון שהוא לא יודע, הוא מבזבז יומיים מהחיים כל פעם. במקום דקה, יומיים. זה לסוג של בורות. אדם שלא יודע בענייני רפואה למשל, הוא אוכל דברים מסוימים, הם גורמים לו להרבה איסורים, סבל, שנים הוא סובל, בסוף בא הרופא אומר לו, בטח, אתה עושה כך וכך, תשנה ככה, תראה, הכל מסתדר, הלכו כל הצרות, בדקה. בורות. הרבה אנשים מתחתנים, מעולם לא למדו מה זה נישואים, לא הגברים ולא הנשים. אז איך יצליחו? אם לא יודעים, הבעל לא יודע מה זה בעל, ואישה לא יודעת מה זה להיות אישה במערכת יחסים. אף אחד לא לימד אותם. אפילו שהם דתיים, והם מבינים שמוסד הנישואים זה רצון השם, הכל טוב ויפה. אבל בין זה לבין לתפקד נכון, שמיים וארץ. אותו דבר ביהדות, יש בורות גדולה מאוד בקרב הציבור. למשל, אם מישהו היה יודע את ההיסטוריה של עם ישראל, עם הגויים, עם הנוצרים, איך הכל התחיל, לא רק שלא היה חוגג את החג הזה שהם קוראים אותו סילבסטר, היה מתבייש בכלל להראות את פניו במקום שחוגגים כאלה דברים. מתבייש. היה אומר, איך אני אעשה כזה דבר להשם? איך אמר יוסף היום בפרשה? בשבוע שעבר הוא אמר לאשת פוטיפר, איך אני אעשה כזה דבר להשם? מילא לבעלך שעשה לי, שנתן לי עבודה וכו', להיות כפוי טובה, איך אני אעשה לבעלך? אבל איך אעשה כזה דבר להשם? בן אדם שהשם נתן לו להיות יהודי, אחוז קטן מאוד מהעולם הם יהודים, 0.02 פירוש, אחוז אחד מהעולם, תחלקו אותו ל-50. זה היהודים, 99.98% מהעולם זה גויים, 7.5 מיליארד, יהודים 13 מיליון, זהו. ומתוך ה-13 מיליון, 2 מיליון שומרי מצוות, בערך, פלוס מינוס. ומתוך 13 מיליון יהודים כל כך הרבה הלכו, יחגגו חג נוצרי ששפכו בו נהרות של דם של עם ישראל. מי זה היה הסילבסטר הזה? זה אחד אפיפיור לפני 1,700 שנה. אתם יודעים, בארץ כדי להכשיר את השרץ משנים דברים באינטרנט. יש כזה דבר שנקרא ויקיפדיה. שם רואים את ההיסטוריה של כל דבר ודבר. שם מסלפים הרבה. למשל, בעברית אין ראיות שבזמן סילבסטר פגעו ביהודים. הולכים לאנגלית, שמשם הם מעתיקים מלכתחילה, שם כתוב את הכל. מה עשו, כמה אנשים הרגו, הכל.
אבל בעברית סילפו את הכל. למה? שחס וחלילה הרבנים לא יצליחו למנוע את החגיגה. הבנתם מה קורה פה? הרי בזמנם, עד לפני 500 שנה, עד תקופת האינקוויזיציה הנוצרית, כל יהודי שלא הסכים לקבל על עצמו את יושקלה ואת הנצרות, עינו אותו איסורי מוות. אם זה מכות, אם זה ביזיונות, אם זה עינויים, אם זה רציחות, אם זה גלויות, גירשו אותנו מארצנו, מכל מיני מקומות. לקחו לנו את העסקים, את הפרנסה, רק בגלל שלא מסכימים לקבל את הדת השקרית הזאת. והנה היום בנינו ובנותינו הולכים לחגוג את החגיגה. אני חשבתי לעצמי, תאר לך שעכשיו החמאס יודע שיש מסיבה עכשיו בעזה על זה שהרגו כך וכך חיילים במלחמה. עכשיו עושים מסיבה, ואנשים מתל אביב, מראשון, מבת ים, מתארגנים באוטובוסים ללכת לרקוד עם האחמדים והמוחמדים בעזה את גודל המאורה. מה יגידו פה בתקשורת? בוגדים, אין לכם זכות לחיות פה. נכון? לא. זה עוד כלום לעומת מה שהנוצרים עשו. כמה שהם הרגו, 1,000, 2,000, לא יודע כמה, אחוזים קטנים מאוד לעומת מה שהנצרות עשתה ליהודים. אבל זה הבעיה, שיש בורות, תמיד זה מתחיל ונגמר בחוסר ידע ועושים שטויות, וזה המציאות שלנו. בכל מקרה, לא באנו על זה לדבר הלילה. אנחנו יודעים, כיוון שזה כנס נשים, אז אנחנו יודעים דבר אחד, כשמתבוננים בתורה ובמצוות, שואלים שאלה כזאת, מהו הדבר העיקרי שהשם מייעד לגבר היהודי, ומהו הדבר העיקרי שהשם מייעד לאישה היהודיה? הרי כמובן שגבר ואישה יש ביניהם הבדלים, גם במהות, גם בתכלית, בכל מיני עניינים. שואלים עכשיו, ריבונו של עולם, בתור גבר, מה הדבר אחר חשוב לי פה בעולם? שמת אותי כאן. אישה צריכה לשאול את אותה שאלה, ריבונו של עולם, בראת אותי שונה מבעלי, נכון? מהגברים. סימן שיש לי תכלית קצת שונה. אולי יש הרבה דברים משותפים, כן. לשמור שבת למשל, זה תכלית של גבר, זה גם תכלית של אישה, בדיוק אותו דבר. כן, לעשות חסדים, זה תכלית של שניהם. להיות ישרים, לאהוב את השם, להיות בעלי אמונה, לאכול כשר, זה תכלית משותפת, זה גבר, אישה, אין הבדל. אבל בכל זאת יש הבדלים, וההבדלים מראים על השוני בתכלית. מה למשל הייחוד העיקרי של הגבר פה בעולם? יפה מאוד. הדבר הכי חשוב לגבר בעולם זה לימוד תורה. לימוד תורה כנגד כולם. וכך גם ביטול תורה כנגד כולם. מה הפירוש? לימוד תורה, שכר הכי גדול. ביטול תורה, עונש הכי גדול. למה? הכל באותו יחס. הרווח הוא גדול, ההפסד הוא גדול. הרווח הוא קטן, ההפסד הוא קטן. ככה זה בכל דבר. מה הדבר הכי חשוב אצל אישה? מה אתם אומרות? מה הדבר הכי קשה לגבר היום בעולם? לימוד תורה. השטן יעשה הכל שלא ילמד. ילך כבר עם זקן, כיפה, 3 תפילות ביום. תראו שקשה לו לקבוע עיתים לתורה. קשה לו מאוד. אצל האישה מה הדבר הכי קשה? צניעות. כי בזה השטן הכי הרבה מתאמץ. כמה שיותר קשה, זה בעיקר התכלית שלה. וכמעט, וקשה מאוד למצוא נשים היום בעולם שיגידו לך, לא קשה לי להיות צנועה. כמעט ואין. זה מדהים, אפילו נשים שנולדו במקומות הכי דתיים שיש בעולם, עדיין כל יום מחדש זה מלחמה שהיא בלתי פוסקת. היית חושב, ריבונו של עולם, את 40 שנה כבר חרדית, 40 שנה את לבושה צנוע, נא, באיזשהו שלב זה צריך כבר להיות קל. מציאות, זה לא כל כך קל. נכון, לכל כלל יש יוצא מן הכלל, אבל באופן כללי רואים את זה כל הזמן.
החברה שלנו מדרדרת מבחינת הצניעות כל דור יותר ויותר. האופנה היא מושפעת מהגויים, הלבוש, הבגדים הצמודים, הבגדים השקופים, כל מיני פירות שאינם קשרות, אפילו לשיטת אלה שמתירים פירות, כל מיני דברים שקורים היום בעולם, זאת אומרת קרובים למטרה אבל מפספסים אותה. החכמים לימדו אותנו דבר מאוד חשוב, אין לנו לזוז מילימטר מדברי רבותינו. אחד הדברים, הגמרא שואלת, יש עכשיו שכונה של יהודים, היא נראית בצורת חטא, יש באמצע רחבה, ככה היו גרים, בתים, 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 בצורת ריבוע, זה פתוח לרשות הרבים, ובאמצע יש רחבה מרובעת, שם מכנים את הגמלים, את החמורים, את הסוסים, שם יש גם תרנגולים שמסתובבות, ילדים משחקים עם כל מיני כבשים, תרנגולים, זה ככה היה שכונה יהודית פעם. אז שואלים עכשיו, אישה יהודייה, היא רוצה לעשות כביסה. היום, מה זה לעשות כביסה? ללחוץ על שתי כפתורים. שתי כפתורים לוחצים, זורקים הכל בפנים, הכל עובד, שופרים קצת נוזל ומתלוננים הרבה. פעם לעשות כביסה זה היה עבודת פרך. קודם כל לקחת את כל הבגדים, לסחוב את זה לאגם, לשטוף את זה באגם, עכשיו זה כבד, זה פי ארבע, פי חמש יותר כבד שזה רטוב. לסחוב את זה על הגב, ללכת כל הדרך חזרה לבית, על ההר, עם לפעמים השלג. לא פשוט, עבודה קשה מאוד הייתה. היום זה קל, אבל היום מתלוננים הרבה. למה? התרגלנו, נולדנו למציאות יותר מפונקת. שואלים, עכשיו בת ישראל רוצה לעשות כביסה. יש שתי דרכים לעשות כביסה. אחד, ללכת לנהר, רשות הרבים, שם אנשים עוברים עם סוסים וגמלים וכו'. או לעשות בור ברחבה של השכנים, רחבה משותפת, לעשות בור בור ככה, לשים קצת טיח בצד, למלא אותו במים, ושם לעשות כביסה. עכשיו, כל דבר שעושים ברחבה משותפת, צריכים לבקש את רשות השכנים, כן? למשל, אם עושים עירוב חצרות, צריכים לעשות עירוב שיוכלו לטלטל מהבית לשכונה, ברחבה שם וכו'. חייבים שכל השכנים היהודים ישתתפו. אם למשל יש אחד מחלל שבת, צריכים לשלם לו כמו שמשלמים לגוי. למה? כי מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, הגמרא אומרת, ככה זה הלכה בשולחן ערוך. אם גר גוי בשכונה, צריכים לסחור ממנו את החלק שלו. נגיד שיש 20 דיירים, כל אחד יש לו 1 חלקי 20 מהרחבה. ואם אתה לא אחד מאיתנו שומרי מצוות, צריכים לסחור את זה ממך בכסף. ככה עושים במלונות, בסמינרים. באים לאחראי, נותנים לו איזה 5 שקלים, לא יודע כמה, 10 שקלים. תן לנו רשות להשתמש בכל רחבת המלון, כדי שנוכל לטלטל מהחדרים למלון. למה? כי זה חלקו ברשות הגויים שם. הגויים גם כן מטלטלים שם. השואלים, האם האישה הזאת צריכה לבקש רשות, אם היא תעשה בלי רשות, זה גזל או לא? הרי למשל, אם אתה עובר על גינה של שכן, בלי רשות, עובר על הדשא שלו וחוצה לצד השני של הרחוב, זה גזל, מה, מי מתיר לך ללכת בשטח פרטי? אסור להיכנס לשם, זה השגת גבול. אם אישה תחפור בור עכשיו ותעשה שם כביסה, בלי לבקש מהשכנים רשות, מותר או אסור? מה אתם אומרות? אומרים החכמים, מותר, אין כאן גזל. למה? שימו לב לתשובה. היה עלה על הדעת שבת ישראל תלך לעשות כביסה בנהר? שיסתכלו עליה אנשים קורעת ברך ועושה כביסה ככה במים, שעוברים כל הגויים שם לסוסים? עכשיו, אני לא צריך לספר לכם שלפני 2000 שנה בת ישראל התלבשה בערך פי 100 יותר צנוע מהיום. בערך. זאת אומרת, מה הבעיה? היא לבושה, היא מכוסה מכף רגל ועד ראש, לא רואים כלום. אז מה הבעיה אם היא תכרה ליד הנהר? מה רואים? רואים כמו אוהל.
עם חוסה מכף רגל ועד ראש. אז מה אתה דואג? זה לא כמו היום, הכל צמוד, מתלבשים לא צנוע. איך אומרים? כאילו אני צנוע. כאילו. סתם. אז מה קורה פה? אפילו זה לא יעלה על הדעת. לא ייתכן כזה דבר. וזה הרבה, הרבה לא מבינים היום. אני אומר כזה דבר. יש איזה מלך, והוא אמר לחיילים שלו, כולכם תעמדו כאן במשורה, במסדר, עד שאני אגיע. אני הולך, יש לי כמה סידורים, שאני חוזר, אני רוצה לראות את כולם עומדים. מי שיעמוד את כל הזמן הזה לכבודי, אז אני, איך אומרים, יכיר בחייל הזה כחייל נאמן וכו', עם כל ההשלכות שבדבר. אז עכשיו אנשים עמדו, שעה המלך לא בא, שעתיים, שלוש, אנשים כבר מתחילים להתעייף. חלק מהחיילים התיישבו, 20 התיישבו, עוד שעה עברה, עוד 100 התיישבו, עוד שעה עברה, עוד 200 התיישבו. לאט לאט כל שעה מתיישבים עוד, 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 מתיישבים. כבר עברו 10 שעות, כבר 4,000 חיילים יושבים, רק 1,000 עדיין עומדים, 10 שעות עומדים. עברה עוד שעה, עוד 300 התיישבו, עוד שעה עברה, עוד 500 התיישבו. בסוף נשארו אולי איזה 20 חיילים עומדים. עומדים ככה, מתנדנדים כבר, קשה להם. עוד 10 התיישבו. נשארו 10 עומדים. בדיוק נכנס המלך. אחרי נגיד 20 שעות, נכנס המלך. כי אולי כבר יושבים. מי כאן מהחיילים יאכל את הלב הכי הרבה? מכל ה-4,990 חיילים שהתיישבו. מי יערוק את עצמו מצער? העשרה שהתיישבו לפני 5 דקות. עמדו 19 שעות, שנייה לפני שהמלך נכנס, התיישבו. אלה שהתיישבו בשעה הראשונה מתמחמים, אומרים, טוב, תשמע, לפחות לא עמדנו כמו טמבלים 19 שעות. אבל אלה שעמדו 19 שעות והתיישבו דקה לפני שהמלך נכנס, מורטים את שערותיהם. מה זה שייך עכשיו הסיפור הזה? מי כאן הבינה? מה שייך הסיפור הזה עכשיו? מה המוסר השכל בסיפור? אני אגיד לכם. יש חילוניות מתלבשות לא צנוע, הלכתחילה, בשיטה, לא מעניין אותם. מחתיות הרבים, יודעות, לא יודעות, יום יום בשיטה. 20 שנה, 30, 40, 50, רחמנה לצילן. אבל יש כאלה שסוף סוף חזרו בתשובה. ושומרות מצוות, שבת, נידה, כשרות, מה לא? ובצניעות מזייפות, לא 100%. יום אחד הם יעזבו את העולם, והשם יגיד להם, חבל, הגעתם כבר עד לבאר, ממש זהו, אתם כבר צעד מלהגשים את המטרה, ועל הקצת הזה שהוא כל כך חשוב, הפסדתם ובזבזתם כל כך הרבה. אז אלה כמובן שיחב להם הכי הרבה. אם יעמדו שתי אחיות, אחת לגמרי חילונית, לא אכפת לה בכלל מצניעות, והשנייה שמרה 90%, 90%, חצאית הייתה 2 סנטימטר קצרה מדי, השרבולים היו 2 סנטימטר מעל המרפק במקום מתחת, דברים קטנים. אבל זה כמו בבחינה, קיבלת מעל 55, עברת, 54 נכשלת. אדוני המורה, מה זה עוד נקודה? תוסיף עוד נקודה, תעביר עוד, אני מצטער אדוני. זה הולך לפי נקודות, 54. אחד שקיבל 54 הורג את עצמו יותר מאחד שקיבל 20. זה שקיבל 20 אומר, זה אני מה, אני לא יודע כלום, לא למדתי, בסדר, נכשלתי. זה שקיבל 54 הורג את עצמו, עוד נקודה הייתי עובר. חבל, כאב לב. להיות קרובה אל המטרה ובסוף לפספס, זה כאב יותר גדול מאחד שהיא לגמרי מסתובבת בפריצות, בשיטה. זה יכאב הרבה יותר. למה היא תגיד, טוב,
לפחות עשיתי מה שבא לי. היית תגיד, הקבלתי את עצמי, כל יום מלחמות, ובסוף לא עברתי. זה צער נוראי. אותו דבר זה עם הפאות, עם האורך שלהם, אותו דבר זה עם האיפור, אותו דבר זה הכל קצת יותר מה שמותר, והכל הלך. השאלה היא כזאת, למה זה כל כך חשוב באמת? למה זה כל כך חשוב? למה המצווה הזאת למשל אפילו יותר חשובה משבת? שבת זה אותי ביני וביניכם. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אז למה בצניעות זה כל כך חשוב? למה? אז התשובה... לא. יפה מאוד. ברוך השם. יש הבדל בין להיות חוטא לבין חוטא ומחטיא. חוטא זה עשית עבירה, השם רשם, עוד אחת, עוד אחת, עוד אחת, בינך לבין השם, בינך לבין השם, עוד אחת, עוד אחת, עוד אחת. זה בסוף מצטבר לאלפים, לעשרות אלפים, למאות אלפים, וזהו. החיים הם לא נצחים. 70, 80, 90 שנה, ונגמר. ואז עכשיו יש לכל אחת כך וכך עבירות שהיא עשתה בחייה. תוריד מזה את הימי כיפור שהיא עשתה להרבה מזה תשובה, על חלק היא כבר קיבלה עונשים בעולם הזה, אז יכול להיות שהיא מגיעה לשמיים במצב לא כל כך נורא. זאת אומרת, הרבה עבירות אמנם היא עשתה, פה אחת, שם אחת, אבל בסופו של דבר הרבה התנקה כבר. איסורים, צרות, לידות, צער גידול בנים, היא נתנה צדקה, היא עשתה חסדים, ימי כיפור, איך אומרים? מצבה עדיין לא כל כך נורא. אבל יש דבר אחד שמחסל אותה טוטלית ואין על זה שום מוצא, אין על זה פתרון. אם היא עברה מקטגוריה של חוטאת לחוטאת ומחטיאה, זאת אומרת עכשיו בחוסר צניעות שלה אחרים מסתכלים עליה, ואז ממילא היא אוגרת כל יום אלפים של אלפים של עבירות שאין לה בהם בעצם שום עניין. זה שהיא רוצה קצת תשומת לב ולראות יפה וכולי, בסדר. אבל ודאי ובוודאי שהיא לא חלמה שעל כל יום שמסתובבת ברחוב יגיע לה כך וכך אלפים של עבירות, כפול 40-50 שנה שהיא הסתובבה בחוסר צניעות. זה כבר טרגדיה. כי עכשיו היא מגיעה לשמיים, אומרים לה, תראי, שבת היית מצוינת, כשרות מצוינת, חסדים, ברוך השם, יושר מצוין, אמונה מצוין, הכל, הכל, כמעט הכל 100%. דבר אחד הרס הכל. יש לך 100 מיליון עבירות. מה? 100 מיליון עבירות, חצי יום אני בתהילים כל יום. חצי יום. חצי יום קוראת את כל הספר. איך 100 מיליון עבירות? רק על הדבר הזה, רבותיי. זה רק על הדבר הזה. אני אגיד לכם למה זה דומה. יש אדם, יש לו 1,000 חנויות. 1,999 מהם רווחיות. החנות הזאת מרוויחה 5,000 שקלים. החנות הזאת 10,000 שקלים, החנות הזאת 20,000 שקלים, כל חנות מכניסה לו הכנסה, 1,000 שקלים, 5,000, 10,000, בסופו של דבר סכום יפה, 999 חנויות, היתרה שלהם פלוס כל חודש, חנות אחת מפסידה בטונות, מיליונים של שקלים כל חודש. מי שנראה כלפי חוץ אומר, וואה, איזה טייקון הבן אדם הזה, תראה, 999 חנויות יש לו וכולם רווחיות. אבל יש חנות אחת, לא רק שהיא מפסידה לו את הכל, עוד היא מכניסה אותו למינוס כל חודש. מישהו אכפת לו שיש לו 999 חנויות רווחיות? מה יגידו לו, טיפש? למה לא סגרת את החנות הזאת? לא יכולתי. לא יכולתי, קשה לי, כבוד הרב, קשה לי. קשה לי. קשה לך, קשה לך. זה המחיר עכשיו, אתה במינוס של כך וכך מיליוני שקלים. איך תתקן את זה עכשיו? זה בדיוק המצב עם הצניעות. שבת מרוויחה, כשרות מרוויחה, חסדים מרוויחה, תהילים מרוויחה, תפילה מרוויחה, גידול ילדים לתורה מרוויחה, הרבה. מרוויחה הרבה רווחים. דבר אחד מוחק כמעט את הכל ועוד מכניס אותה למינוס. ועל זה השטן מכשיל את רוב בנות ישראל. אני מדבר על הדתיות. חילוניות, הן בכלל לא מבינות למה הן חיות. אז מה אתה מצפה מהן להתלבש צנוע? אין להן... שאל אותה עכשיו, תגידי מירי, מירי משנקין,
מה תכלית החיים? לבלות, מסיבות, חברים, טיולים. מה יש לה בחיים? כלומר, מה גידלו אותה להבין מה זה תכלית החיים? היא לא מבינה, אז מה אתה, מה אתה יכול לבוא לתת לה מוסר על חוסר צניעות? אתה נראה משוגע בעיניה. מה הוא מבלבל לזה? מה? מה, אני לא צנועה? מה הוא מבלבל? היא לא, אין אפילו אליהם את ההבנה. החכם בן ציון אבא שאול זצ"ל, הוא פעם נתן דרשה, הוא אמר, כל החרדים חושבים שכל הצרות של עם ישראל באה מהחילונים. ואני אומר לכם, כמעט הכל בא מהחרדים. ככה אמר חכם בן ציון, הרבה שנים. היום זה על, על אחת כמה וכמה. אם הוא אמר, הוא כבר מעל 20 שנה, אני חושב, מאז שנפטר, והוא אמר את זה מסתם כמה שנים לפני, אנחנו מדברים כמעט 30 שנה, הוא אמר את זה. אין מה להשוות 30 שנה להיום, כן? הוא אמר את זה אז, ואז הוא הסביר, הוא אומר, חילונים, אמנם זה כמות יותר גדולה של אנשים, וזה כמות ענקית של עבירות, אבל מהם הקדוש ברוך הוא לא מצפה כלום. כלום, הוא יודע איפה הם גדלו, הוא יודע, הם לא מבינים שום דבר, הם מעולם לא קראו את התורה, הם לא יודעים אפילו מה זה שולחן ערוך, אם שואלים אותם מה זה שולחן ערוך, הם חושבים שזה ספר בישול, כן? הם לא מבינים, אין להם את היכולת להבין א' ב'. אז ממילא הם עושים המון עבירות, אבל רוב העבירות שלהם נובעות, כמו שאמרתי קודם, מבורות. אבל החרדים יודעים טוב מאוד. למשל, הדתיות, מה, הם לא יודעות מה זה צניעות? אני בטוח שכבר שמעתם את מה שאמרתי פה לפחות 100 פעם, לפחות. הם לא יודעות מה זה שבת, הם לא יודעות מה זה לשון הרע, הם לא יודעות מה זה כל מיני דברים אחרות שהן עושות לא קשורה. כולם יודעים. אותו דבר הגברים. מה, הגברים לא יודעים שאסור לבטל תורה? גברים לא יודעים שאסור לדבר לשון הרע? גברים לא יודעים שאסור שנאת חינם? גברים לא יודעים שצריכים להתפלל כמו בן אדם? לא יודעים. כולם יודעים. לעשות ביודעין שזה מכעיס את השם, פעולה אחת כזאת יכולה להיות שווה לאלפים של אחד שאין לו בזה השגה בכלל. ולכן אף על פי שכמות החרדים היא הרבה יותר קטנה, הם מכעיסים את השם הרבה יותר מהחילונים. למה הדבר דומה? אבא אחד יש לו 10 בנים. יש לו 10 בנים. אחד גאון בבית הספר. גאון. כל מבחן 100, 100, קבוע 100 שהוא ילד קטן. והשאר, איך אומרים? אין טעם להרחיב עליהם את הדיבור. אז עכשיו אחד מהאחים הביא ציון 60. האבא אומר לו, חזק וברוך בני. למחרת הבן השני הביא 70. איזה יופי, כל הכבוד, גאה בך. והנה האח הגאון קיבל 96. הוא בא הביתה, אבא, 96. אוי ווי. איך אתה ככה נכשל? למה אתה כל כך מאכזב אותי? אמרתי לך, תתאמץ, תתכונן. מה נכשל? 96. זה 60, זה 40, זה 20, זה 70. אני 96. ממך בני אני מצפה. מהם אין לי שום תקוות. מבחינתי, קיבלו 40, מבין. קיבלו 30, מבין. קיבלו 0, מבין. אין לי מהם ציפיות. בכלל לא מכירים בחומר, לא כלום. אבל אתה, מי נתן לך רשות להפסיד נקודות יקרות? אתה כן מבין. וזה בעצם כל העניין פה. וזה הרבה לא מבינים. תדעו לכם, זה הדברים ש... דרך אגב, גם לשון הרע זה החטאת הרבים. במיוחד בעידן האינטרנט היום. זה כל פעולה שפעם הייתה נגמרת בין 3-4 שכנות, היום זה הולך בין 3 מיליון אנשים. זה יכול 20 שנה להזיק. אחד הבעיות, שגם אם פגעת באדם מסוים באיזה תגובה, באיזה אתר שקורא לעצמו חרדי, שאין כזה דבר בכלל, אין כאלה, אין אתרים חרדים, זה סתם אחיזת עיניים. כל האתרים חילוניים, כולם, גם אם הם קוראים לעצמם ישיבה, שבת, שטויות, הכל שטויות, כולם 100% חילוניים, ואסור ללחוץ על הכפתור להיכנס לשם.
כי כל יום רוצחים שם מישהו אחר, ובמיוחד רבנים. אז זה לא יכול להיות אתר חרדי, זה ודאי שלא, כן? התורה אומרת שלשון הרע זה אמת, ואסור לפרסם אמת על אדם, בוודאי לא למיליונים. הרי מי נפגע מזה? זה לא רק הוא, זה אשתו, הילדים, ההורים שלו, שהרבה חפים מפשע פה. וגם אם הוא היה היחיד שנפגע, העונש שהוא מקבל הוא הרבה יותר גרוע ממה שהשם רצה לתת לו. נגיד שהוא עשה משהו לא בסדר, תפרסמים את זה למיליון איש עכשיו, זה פוגע לו בעסקים, זה הורס לו את הבריאות, זה, הוא צריך לעבור קהילה, זה נורא והיום. על העבירה יחסית קטנה שהוא עשה, נתנו לו עונש פי מאה יותר מה שמגיע לו, זה רצח גמור. והתורה אמרה, אין שום רשות לפרסם את זה לציבור. מה רואים מכאן? עכשיו לפעמים אתה כבר ביקשת מחילה מאותו אדם. סליחה, חטאתי, עוויתי, תמחל לי, באת יום כיפור, והוא, איך אומרים, מעביר על מידותיו, ואומר, מחלתי, אבל בינתיים זה ממשיך לרוץ שם. אתה התנצלת, והוא מחל, ונהייתם חברים, והפעולות שעשית לפני שנה ממשיכות לרצוח אותו כל יום לנצח. אין לך איזה שליטה, אתה לא יכול לבקש מהם להוריד את זה, הם צפצפים עליך. הבנתם מה קורה פה היום? לכן רבותיי, צריכים לדעת את ההבדל. אני תמיד אומר, גם שבן אדם עושה עבירה לא עלינו, גם צריך לדעת איזה עבירה לעשות. יש עבירות שצריך 50 שנה לפקוט עליהן כדי שימחקו. יש עבירות אתה יכול לעשות תוך שעה תשובה. תוך שעה, תשובה אמיתית, לא עושה את זה יותר, יום כיפור עבר נגמר. ויש עבירות, כמו מה שמניתי, חוסר צניעות בפרסיה, לשון הרע בפרסיה, 50 שנה אי אפשר למחוק את זה, על ידי בחיות ותעניות ותחנונים להשם, אי אפשר למחוק את זה. אחד בא לחפץ חיים, אומר לו, תגיד לי, כבוד הרב, אני דיברתי הרבה לשון הרע ואני מתחרט, אני רוצה לתקן את זה. אמר לו החפץ חיים, בוא אני אראה לך איך מתקנים את זה. לקח קרית מלאה בנוצות, אומר לו תחבוט בקרית, תחבוט, עלו על הגג, תחבוט. אז הנוצות התחילו להתפזר בכל העיר, הנוצות מפוזרות, מפוזרות. אומר לו נו, אומר לו עכשיו לך תאסוף את כל הנוצות. אומר איך אפשר, זה מתפזר בכל העולם. אומר לו זה בדיוק לשון הרע, מה חשבת? אבל אני רוצה לעשות תשובה. אי אפשר, אומר לו, אי אפשר, זהו, אבוד. הדברים שעשית ממשיכים לפגוע באנשים. אז מה נשאר? רק להתחנן שהשם ירחם. זהו, אין, לא, אין, לתקן את העוון אי אפשר. זה כמו לרצוח אנשים. אחד רצח מיליון איש, ועכשיו הוא חזר בתשובה, הוא תיקן את הנזק? עדיין יש מיליוני יתומים ואלמנות, ונזקים כלכליים, ומה לא? לתקן את זה אי אפשר כבר, מעוות לא יוכל לתקון. רק אפשר לבקש מהשם רחמים שיקל איתו, בגלל שבאמת הוא חזר בתשובה והוא מתחרט ומתבייש וכו'. אבל לתקן את הנזק אי אפשר. הבנתם? למשל, יש דברים שכן אפשר לתקן. בן אדם קיבל על עצמו ללמוד שעתיים תורה ביום, ועכשיו חודש ימים התרשל, לא הלך ללמוד. איך אומרים? שקע בדיכאון, חודש לא הלך, 30 יום, שעתיים ביום, כפול שעתיים, 60 שעות תורה, והוא ביטל. איך אפשר לתקן? עכשיו בחודש הבא ילמד 4 שעות כל יום. אחרי חודש, הנה הוא חזר לאותה נקודה. אז הנה, אתם רואים שכן תיקן. למרות שזה לא בדיוק מדויק. למה זה לא מדויק? כי בתורה כתוב, אם תעזבני יום, יומיים עזבקה. מה פירוש? כשאדם עוזב את השם, מפסיק ללמוד תורה כמה ימים, החיסרון של השם בחייו, כי התורה מאור שבה מחזירו למוטב. כולם יודעים שאחרי דרשה אתה מרגיש ככה חזק וקרוב להשם, ולמחרת כבר זה עובר. זה עובר, זה כמו אנטיביוטיקה, היא עזרה לכמה שעות, או איזה כדור נגד כאב ראש, ואחר כך זה חוזר. אז ממילא כשאדם הוא לא שקוע בתורה, הוא מתחיל לרדת, ועכשיו שהוא מתחיל לרדת הוא עושה עבירות, ועכשיו שהוא ילמד בחודש הבא 4 שעות, בסדר, אבל את העבירות אי אפשר כבר לתקן. אי לימוד תורה זה לא רק החיסרון של הלימוד עצמו, זה ההשלכות שנובעות מכך. למשל, אני אתן לכם דוגמה. כתוב שהשם אמר
מה השם אמר? השם אמר, תשמעו טוב, הקדוש ברוך הוא אמר, הלוואי ואותי עזבו ואת תורתי שמרו. איך אפשר? השם אומר, תעזוב אותי, העיקר אל תעזוב את התורה שלי, תמשיך ללמוד, תמשיך ללמוד גמרא, תמשיך ללמוד מוסר, הלכה. אותי אתה רוצה לעזוב? תעזוב, אבל את התורה אל תעיז לעזוב. זה נראה כזו סתירה, כן, איך אפשר כזה דבר? אלא אומר הקדוש ברוך הוא, כל עוד אתה קשור לתורה שלי, מאור שבא מחזירו למוטב. זאת אומרת, אין מציאות כזאת שהתורה לא תדחף אותך חזרה ישר למסלול. יש שתי מושגים בתשובה, צריכים לדעת את זה. יש את שיטת הרמב״ם ויש את שיטת רבנו יונה. שיטת הרמב״ם היא יותר תקיפה, שיטת רבנו יונה היא יותר מקלה. מה ההבדל ביניהם? תשמעו טוב, הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, מה זה נחשב בעל תשובה? אז קודם כל הוא מביא דוגמה לאדם צעיר שכוחו במותניו ויש לו חברה והוא מאוהב בה והיא מאוהבת בו, ועכשיו הוא סוף סוף גילה את האמת ונפרד ממנה והלך לישיבה ללמוד כמה תקופה מסוימת, ועכשיו הוא חוזר לעיר אחרי כמה חודשים שלמד תורה ונפגש איתה, והיא מציעה לו לבוא לקוס קפה, והוא אומר, אני מצטער, אני חזרתי בתשובה, אני הייתי בישיבה, נעים מאוד היה להכיר אותך, לראות אותך, ברוך השם את בריאה, שלום. ואומר הרמב״ם, לא שהוא לא הלך איתה בגלל שהוא נהיה זקן או חסר אונים או כל מיני, אלא הוא באהבתו אליה, הוא בשיא התאווה והאהבה, אבל נהיה לו עירת שמיים, והעירת שמיים התגברה על התאווה ומנעה ממנו ליפול בחטא, באבון. הרי זה בעל תשובה גמור. הרמב״ם הביא את אחד הדוגמאות הקשות ביותר, שזה הריות, שהרבה נכשלים בזה, והרמב״ם אמר, אם הוא עמד בניסיון הזה, כל שאר הניסיונות זה בדיחה לעומת זה. לאכול כשר או לא זה ניסיון, לחלל או לא לחלל זה ניסיון, זה ניסיון שבן אדם קשה לו מאוד לעמוד בזה. אם עמדת בזה, ממילא אתה יכול כבר לעמוד בהכל. אז הרמב״ם קורא לו בעל תשובה גמור. טוב, אבל הרמב״ם גם אומר עוד דבר, עד שיעיד עליו יודע תעלומות. מי זה יודע תעלומות? הקדוש ברוך הוא, אין עוד יודע תעלומות מלבדו, רק הוא יודע את כל התעלומות, כן? עד שיעיד עליו יודע תעלומות, שהוא פרש מהחטא, שהוא בעל תשובה, אז הוא נחשב בעל תשובה. זה שיטת הרמב״ם. שיטת רבנו יונה, כתוב בגמרא, עושים תשובה ונגאלים. עושים תשובה ונגאלים. מה זה עושים תשובה? בלשון הווה. זאת אומרת, אנחנו באמצע התהליך. בתורה כתוב, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, עד השם אלוקיך, לא חצי דרך, לא רבע, all the way, כל הדרך עד השם. אבל רבנו יונה מחדש חידוש גדול מאוד. מה הוא אומר? הוא אומר, עושים תשובה ונגאלים, פירושו מתייצבים על דרך הישר. ירדת מהדרך, עלית חזרה על הדרך לכיוון השם. אף על פי שאתה עוד רחוק מאוד מהשם, בכל זאת, כיוון שעלית על הדרך, עושים תשובה, עושים תשובה ונגאלים. מה הפירוש? עצם זה שעלית עכשיו לכיוון הנכון, נכנסת לכביש הנכון, לכיוון היעד, אפילו שעד עכשיו טעית והיית בכיוון אחר, כיוון שכבר סוף סוף התייצבת על דרך הישר, אתה כבר נחשב בעל תשובה. שומעים? אתם הבנתם את החידוש פה? אני אתן לכם משל, תבינו. אנחנו הלילה פה בבאר שבע. אדם עכשיו מתל אביב היה צריך לנסוע לחיפה, לצפון.
בטעות עלה על הכביש לדרום, הגיע לבאר שבע. בבאר שבע הוא שואל איזה מישהו, תגיד לי, איפה זה חיפה פה? אומר לו, מה חיפה? אתה רחוק מחיפה 4 שעות. אומר, מה? אמרו לי שזה 1.5 שעות נסיעה מתל אביב. אומר לו, אני לא מבין תל אביב, אתה הגעת לכיוון ההפוך, אתה עכשיו 1.5 שעות הפוך. אתה צריך 3-4 שעות להגיע לחיפה. הוא אומר, טוב, טעיתי, עושה פרסה, נכנס לכביש לכיוון חיפה. מתי מצבו יותר חמור? ברגע שהוא עלה בתל אביב לכביש לכיוון דרום, באותה שנייה שהוא היה 1.5 שעות מחיפה, או עכשיו שהוא הגיע לבאר שבע והוא 3.5 שעות מחיפה? מתי מצבו יותר חמור? מתי הוא היה יותר קרוב למטרה? שהוא היה בתל אביב או כשהוא הגיע לבאר שבע? שהיה בתל אביב, נכון? מחדש לנו רבנו יונה, לא נכון. שהוא היה בתל אביב, באמת הוא היה יותר קרוב לחיפה, זה ברור, 1.5 שעות. ועכשיו הוא 3.5 שעות. אבל לפחות עכשיו הוא הבין מהי הדרך. שמה הוא אמנם היה קרוב, אבל הוא עלה לכיוון הנגדי. זה רק עניין של זמן עד שהוא התרחק מאוד מהשם. פה לפחות הוא הבין מה הטעות, ועלה על הדרך לכיוון השם. ומה קרה עכשיו אם סיתום חסמו את הכביש מבאר שבע לחיפה? לא יודע, קרה משהו, תאונה לא עלינו, חסמו את הכביש, לא הגיע לחיפה. לא נורא. למה? ביהדות יש יסוד חשוב מאוד. לא עליך המלאכה לגמור. אתה צריך לעשות את כל ההשתדלות שלך והשאר הוא כבר לא בידיך. עלית לכיוון האמת, לכיוון השם, עלית על הרכבת, עלית על הרכבת, נפטרת באמצע, לא זכית לגמור את כל התהליך. מבחינתי אתה אנוס, היית בדרך הנכונה, זה היה רק עניין של זמן. זה יסוד חשוב מאוד רבותיי, שהרבה לא יודעים אותו, ולכן הרבה מתייאשים. בן אדם למשל אומר, אני חזרתי בתשובה, נפלתי, חזרתי, נפלתי, די, נמאס, לא נעים כבר מהשם, לא נעים. לא נעים. אין כזה דבר לא נעים, אפילו 1,000 פעם. כל עוד אתה חוזר כל פעם להשם, סימן שעוד לא נכשלת, עוד לא ויתרת. הכל, כל עוד אתה משתדל, אתה בדרך הנכונה. ברגע שוויתרת, איך אומרים, הכל ירד לטמיון. עד כאן יש שאלות על מה שדיברנו? בבקשה. בכל רם. ירידות ועליות ודאי, זה חלק מהחיים. כתוב, שבע יפול צדיק וקם, אפילו הצדיקים הגדולים נופלים, כן? אלא ודאי שאנשים שהם פחות צדיקים, אז הם נופלים הרבה יותר, כן? לכן אסור להישבר בדרך. יש שאלות לגבי מה שעד עכשיו דיברתי, או אפילו בעניינים אחרים? כן. למה השם הביא נשמות? למה השם הביא נשמות של חילונים חזרה לעולם? קודם כל, אומרים שיש בעולם ב-20-30 שנה האחרונות 1,000,000 בעלי תשובה. זה כבר התשובה לשאלה שלך. אם השם לא מביא אותם לעולם, הם לא זוכים לחזור בתשובה. דבר שני, את צריכה לדעת כזה דבר, הרבה מהחילונים האלה שהשם גלגל אותם חזרה לעולם והם גדלו כחילונים, היו להם מספיק הזדמנויות לראות את האמת ולחזור בתשובה. רק מה ההבדל? יש כאלה שראו את ההזדמנויות והתעלמו, ויש כאלה שהשתנו. אם השם לא מביא אותם, הם היו טוענים, זה לא פייר. אחי קיבל הזדמנות, הבן דודה שלי קיבל הזדמנות, הנה הם חזרו בתשובה, למה אותי לא גלגלת? לכן השם חייב לתת לכולם הזדמנויות, אם יעשו או לא, זה כבר אך ורק בידינו.
אבל השם חייב לגלגל. אני אגיד לך עוד משהו יתרה מזאת. היום רואים שבהרבה משפחות חרדיות יש כמעט בכל בית איזה אחד או יותר שיורדים מן הדרך. יורדים, קוראים לזה היום חוזרים בשאלה, למרות שזה שטות, אין כזה דבר שאלה. כל מה שאומרים חוזרים בתשובה זה מלשון ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. זה לא הכוונה שקיבלת תשובה, שבת מלשון לשוב. אז מה זה חוזרים בשאלה? זה סתם ביטוי שטותי, אין כזה דבר, אלא יש יורדים מן הדרך. יורדים מן הדרך. נשאלת השאלה, למה באמת לכאלה משפחות חשובות ומיוחסות יוצא שיש להם איזה ילד שניים שיורדים מן הדרך? מה הולך פה? בני ברק יש הרבה ילדים כאלה, בירושלים, באמריקה, באירופה, כל מקום. התשובה היא, רבותיי, יש הרבה נשמות שהקדוש ברוך הוא צריך לתת להם צ'אנס אחרון לפני ביאת משיח. לאן הוא ישלח אותם? למשפחה בקיבוץ? שם אין שום סיכוי שיחזרו בתשובה, סיכוי אפסי. אין סיכוי בכלל, מה, אין שם בית כנסת, אין שבת, אין כלום. הוא מגלגל אותם להורים שישלחו אותם לישיבה והם ילמדו תורה ויהיה להם קהילה וחברים דתיים. שם אחרי כזה דבר אין יותר תירוצים. הוא חייב לשלוח אותם למשפחות חרדיות. הרי מה זה משפחה? משפחה זה בייביסיטר. יש הרבה אנשים אומרים, למשל האישה באה לבעלה, אומרת לו, משה, אני לא מרגישה טוב, הרופא שלח אותי לצילומים, MRI, תתפלל עליי, תתפלל שאין לי את המחלה, היא מודאגת. אז הוא אומר לבעלה, מה את כל כך מודאגת? אני לא מבין, כאילו מה יש בעולם הזה? אפשר לחשוב שזה איזה מציאה העולם הזה. צדיקה כמוך, מקרה הכי גרוע, את נכנסת ישר לגן עדן. הוא לא בדיוק דיפלומט, כן? הוא חושב שהוא מנחם אותה, כן? אז ישר היא נלחצת, מה? מה? אז עוד יותר היא מלחץ עכשיו. אז הוא אומר לה, אני לא מבין, למה את פוחדת? זה לא שאת עכשיו מחללת שבת או מסתובבת בחוסר צניות. את צדיקה, לא? אבל מה יהיה על הילדים? ישר היא עונה את התשובה הזאת. מה, אני לא אראה את הילדים מתחתנים? אני לא אגדל אותם? מה? מי ידאג למוישי, לאברמי, לכל הילדים האלה? נכון? ככה האישה חושבת. במילים אחרות, אנשים חושבות שהן באמת מגדלות את הילדים. זה הכל אחיזת עיניים. נכון, המשפחה זה בייביסיטר, זה חממה, מאכילים את הילדים, מחפשים בשבילם, מלמדים אותם, הכל טוב ויפה. בסופו של דבר, מי גידל את כל היתומים? הקדוש ברוך הוא גידל אותם. היו הרבה רבנים גדולי עולם שגדלו בלי הורים. הקדוש ברוך הוא מגדל את כולם. כמובן שזה בידינו אם לא הועיל הילד או חס וחלילה להרוס אותו, ודאי, אנחנו שליחים. אבל אם לא אנחנו נהיה שליחים, אז מישהו אחר יהיה שליח. כרגע את השליחה. אם את חס וחלילה תלכי מכאן, מי יגדל אותם? השם ישלח שליח אחר. יש אנשים באמריקה שבית המשפט לקח להם את הילדים. למשל, האישה השאירה את הילד באמבטיה, הוא פתח את המים רותחים. היא שמה אותו באמבטיה עם כמה צעצועים, היא קיבלה איזה טלפון, הלכה לענות לטלפון, ילד קטן, בן שנה, הוא סבב את המים החמים, הוא לא יודע עכשיו לסגור את זה. הוא צורח באמבטיה, זה בתים גדולים, היא לא שומעת, נהיה לו קביעות חמורות. באו מרשויות הרווחה, הגישו נגדם תלונה, באים, לוקחים להם את כל הילדים. נגיד, יש להם 5 ילדים, אומרים, הורים כאלה הם לא מוסמכים לגדל ילדים, זה סכנה. מה עושים? אם זה משפחה חרדית, אז העורך דין בא אומר לשופט, כבוד השופט, לפחות אם אתה מפריט את הילדים מההורים, אלה ילדים חרדים שהולכים לישיבה. תכניס אותם למשפחות חרדיות. בדרך כלל הם מסכימים. אין להם עניין לענות את הילדים. הם כביכול באים להגן על הילדים מהורים חסרי זהירות, כן? כביכול לתועלת. גם זה מעט השם. למשל, אני ראיתי מקרה כזה. זוג דתיים
לא מציע בלשון המטה. קרה להם איזה משהו, לקחו להם את הילדים, העבירו את זה לאיזה משפחה חרדית אשכנזית, וגידלו שם את הילדים להיות רציניים בדת, לא חפיף. אם היו נשארים אצל הזוג הזה, היו יוצאים לפחות 50% חילונים, לפחות, במקרה הטוב. יצא פה מעשה שאומנם האישה בוכה, לקחו לה את הילדים ובקושי מבקרים אותם פעם בשבועיים, כל מיני כאלה בעיות. תכלס, אם היא באמת הייתה צדיקה, היא הייתה צריכה להגיד להשתבח שמות, תודה שלקחת אותם לחרדית ההיא, תראה איך היא מגדלת אותם. אני לא דתייה כמוה מספיק, לפחות מגדלים את הילדים שלי להיות צדיקים. יום אחד הם יהיו בני 18, הם כבר יבחרו איזה אימא להיות, כן, יחזרו הביתה, אבל לפחות גידלו אותם נכון. רק אדם הוא אגואיסט. למשל, אימא שהבן שלה נוסע עכשיו לישיבה באמריקה, הוא נוסע לישיבה בירושלים לשישה חודשים, הוא לא יהיה עכשיו בניו יורק. היא עומדת בשדה תעופה והיא בוכה, מה את בוכה? אני מתגעגע אליו, אבל הוא הולך לישיבה הכי טובה בעולם, תשמחי. על מי היא בוכה? עצמה. על עצמה. יש כאלה נשים שמנעו מהבנים שלהם ללכת לישיבות טובות. למה? שישאר לידי. קשה לי בלעדיו. אבל מה עם טובת הילד? לא כל כך רואים את טובת הילד. אני רוצה לסיים, יש עוד ניסיון קשה מאוד בדור הזה, גם לגברים גם לנשים. כיוון שכאן כולם נשים, נתמקד בעניין של הנשים. חיי הנישואין זה לא מציע בלשון המעטה. יש הרבה בעיות, שלום בית כמעט בכל בית, בעיות של שלום בית, בעיות קשות בשידוכים, קשה למצוא שידוכים טובים. הרבה מהחתונות עכשיו החדשות לא מחזיקות מעמד אפילו שנה. המצב הוא נורא. בשוק, במוסד הנישואים, על החילונים אני בכלל לא מדבר, איך אומרים, השם יצילנו מה הולך שם. אני מדבר על משפחות שרוצות לעשות את רצון השם. בחורה חרדית, בחור חרדי, הוא בישיבה, היא הייתה במדרשייה, מתחתנים, זה אמור לעבוד. משהו פה לא בסדר, איך זה יכול להיות שזה לא עובד? בהרבה מקומות זה לא עובד. תדעו לכם, יש כאן אנשים שמסתם יש להם ילדים פה בתקופת שילוחים או בקרוב. אחד הבעיות היום זה שאנשים נכנסים לשילוחים בלי ידיעה מה זה. גם בנים, גם בנות. הוא יודע ללמוד גמרא, יפה מאוד. הוא יודע הלכה, יפה מאוד. דרך ארץ, גם נגיד שיש לו. גם היא אותו דבר, היא יודעת צניעות, שבת, בישולים, הלכות, בסדר, יודעת. לא לימדו את הבחורה מה זה נישואים, ולא לימדו את הגבר מה זה נישואים. סתם מדביקים אותם. את מוצחן בעיניך? כן. מוצחן בעינייך? כן. יאללה, בסדר. מתאים, משפחות טובות. זה לא עובד ככה, רבותיי. אי אפשר להיות מכונאי בלי ללמוד איך מתכנים מכוניות. אי אפשר להיות רופא שיניים בלי ללמוד ולהשתלם. אי אפשר להיות רופא, עורך דין, כל הדברים, בלי ללמוד כמה שנים. אי אפשר להיות אישה במערכת יחסים בלי ללמוד מה תפקידה. הרבה לא יודעים את זה. רוב הבעיות בנישואים היום, עניינים של מידות רעות. כעס, אגו, עצלנות, חוסר סבלנות, אנוכיות, זה הורס את הנישואים, גם אצל הגבר, גם אצל האישה. אבל יש עוד סיבה. הרבה מהאנשים, כיוון שהם חזרו בתשובה והם נהיו צנועות, ברוך השם, אלה שבאמת נהיו מאוד צנועות, אז הן חושבות שזה עבירה להיות יפה אל הבעל, או לחיות עם הבעל ביחסים אינטימיים כמו שצריך. זה פה הטעות. כי הרבה פעמים שמתחתנים הדתיים, הם חושבים, בהשפעת הנצרות כמובן, שזה דברים שאסור לעשות, כלומר אנחנו ביחד, וזה לא צנוע, זה לא... הפוך, השם אמר, בן בעל לאישה, הוא רוצה שתהיה אהבה ואחווה ושלום ורעות ואינטימיות ומחמאות ושיהנו אחד מהשני, זה הרבה לא מבינים. כיוון שלא מדריכים אותם נכון,
ומתעלמים מגמרות ומהלכות של גדולי ישראל שדיברו בנושא הזה. הרבה פעמים החבילה לא מחזיקה מעמד, כי באים אחר כך הגברים ואומרים, שמע, אני אומלל, יש לי אישה צדיקה הכל, אבל היא לא אישה. והיא אומרת הפוך לפעמים, יש לי בחור מתמיד, תלמיד ישיבה, כל היום עמל בתורה, אבל הוא לא בעל. ואז מכאן לכישלון, הדרך היא מאוד מאוד קצרה. אני אספר לכם דוגמה למה אני מתכוון. פעם היו אצלי זוג בשבת, הבחור היה מתמיד, כל היום לומד תורה. זוג נשוי. אך אני ראיתי שכל השבת הפרצוף של אשתו, איך אומרים, תשעה באב. אמרתי, מעניין, טוב. מוצאי שבת, ראיתי שהיא כזה עומדת לדבר איתי, אבל היא מאססת. קלטתי. אמרתי לה, הכל בסדר? אומרת, אני יכולה לשאול אותך שאלה? הוא בדיוק יצא לשים את הדברים באוטו. אמרתי לה, כן. היא אומרת, אולי תדבר איתו. אמרתי לה, אומרת לו, אין בינינו שום יחסים. הוא לא נוגע בי יותר, שום דבר. הוא כל היום בספרים, בגמרא, הוא בא מאוחר הביתה. אני כל הזמן לבד. אמרתי, מה, רבתם? היה ביניכם זה ריב? לא. מה, אתם כבר לא אוהבים אחד את השני? לא, הכל בסדר. אז מה קרה? לא יודעת, תשאל אותו. אמרתי, טוב, פניתי אליו. אתה תגיד, מה הסיפור איתך? אשתך לא מוצא חן בעיניך יותר? אומר לו, למה? הכל אותו דבר? כן. אתה מרוצה ממנה? כן. בתור אישה, אתה מרוצה ממנה? בטח. אז איך זה יכול להיות שאתה לא מראה לה שום אהבה, שום כלום? מה זה פה? של מה? מה זה נישואים? הוא מסתכל עליי, אומר לי, אני אגיד לך את האמת, מרוב שאני שקוע בגמרא, זה הרס לי את כל התאווה ליחסי אישות. התורה ממיסה את היצר הרע. כל כך התורה הורידה לי את היצר הרע, שאין לי לזה שום משיכה יותר. אמרתי לו, זה מצווה הבאה בעבירה, זה לא מצווה. כל התורה הזאת שאתה לומד היא נגד רצון השם. כי הרי חתמת בכתובה, שלושה דברים אתה חייב להתחייב לאשתך, נכון? אחד, בית, מקום לגור, שניים, בגדים, אוכל, כל מה שצריך, כן? ושלוש, יחסי אישות. זה כתוב בכתובה, חתמת עם עדים. אז עכשיו עצם זה שאתה לא מקיים את מה שחתמת, בעצם מה שקורה פה, אתה עושה נגד מה שאתה מחויב. נכון שללמוד תורה זה מצווה חשובה מאוד. אבל דוגמה, אם אני הייתי צריך עכשיו לקנות גמרות ללמוד תורה, מותר לי ללכת לגנוב ממכנסיים של איזה מישהו במקווה 200 שקלים, ללכת לקנות גמרה ולשבת ללמוד? איזה מין מצווה זאת? להיות גנב בשביל ללמוד תורה? זה מצווה הבאה בעבירה, מצווה הבאה בעבירה, אינה מצווה. קיצור, השארתי לו קצת את הראש, הוא הבין עניין, אחרי איזה כמה שבועות, היא אמרה, תודה רבה, הכל נפלא. בן אדם הבין, בחור צדיק, אבל לפעמים בן אדם הוא לא מבין מה זה מוסד הנישואים. אותו דבר נשים, גם אצל אישה זה ככה, למשל נשים, לא יודע איך זה בארץ, אבל באמריקה בדרך כלל זה ככה. בבית, שמעתי, מכל היום, ילדים, בישולים, השיער ככה, והכיסוי ככה, ושמן של החצילים על כל הפנים, ואני יודע מה, לא היה לה זמן להתרחץ אתמול, וזה, ובעלה חוזר אחרי יום עבודה, הוא עכשיו ככה, טוב, זה כבר יום, יומיים, חודש, שנה, זה כבר הולך ככה תקופה די ארוכה. אבל, שהיא יוצאת עכשיו לסופרמרקט לקנות שתי עגבניות, רבע שעה היא מתגנדרת, מחליפה, שמה תפאה, איפור, ג'קט, סך הכל הולכת לסופרמרקט לקנות כמה עגבניות, היא מגיעה לשם, כל הספנישים, האמיגוס, או, גוד איבנינג, מדאם, כן, זה, הלכה עושה תצוגת אופנה בסופרמרקט, חוזרת לשמטה, הכל הפוך. שהולכת לסופרמרקט, סדר, נו מה, עכשיו שבעלך בא הביתה, חיוב מהתורה, מה זה פה? איך הגמרא אמרה, דיין שמצילות אותנו מן החטא. היו רבנים שהיה להם נשים רעות מאוד, מבחינת אישיות. שאלו אותם התלמידים, איך זה שאתה לא מגרש אותה? מבזה אותך, חוסר כבוד, מה זה? מה אמרנו? דיין שמצילות אותנו מן החטא. מספיק שיש לי אותה בתור אישה מצילה אותי מהחטאים ומגדלת את הילדים,
אין לי כבר מה להתלונן. בסדר, זה לא מושלם. אז מה? לא הכל מושלם. אני רוצה לסיים, קודם כל תודה רבה, שיהיה לנו חודש טוב בעזרת השם. וזה לא חוכמה רק לבוא ולהקשיב לדרש, יש לכם כאן דיסקים, אתם יכולות לקחת ביציאה דיסקים, זה לא תשלום, אבל לא מספיק רק לבוא לדרשות, עיקר העניין ליישם את מה ששומעים, ליישם, ליישם, אם זה בצניעות, אם זה במה שדיברנו עכשיו, דיברנו על שלושה ארבעה נושאים, ליישם את זה. מי ששומע, שומע, שומע ולא מיישם, מה הרווחנו בדבר? החוכמה היא להשתנות. תודה רבה לכם, שבוע טוב, כל טוב.